תוכנית המנועים של מפעל הפיס. המזל רודף אחריך. מבצע חדש, מבזרת הגליל. קונים 4 חפיצות שוקולד ומקבלים משחק מחשב במתנה. באריזה הירוקה, ורדית בשוקולדה במסלולי האולימפיאדה, ובאריזה הסגולה, ורדית באליפות הגלישה. הספו את שניהם, השתתפו באליפות ורדית 97 ותוכלו לזכות בטיסה ללונדון וביקור במרכז של סיליקון גרפיקס. עוד מבצע לא רגיל, מבזרת הגליל. מרידול, כי בריאות השיניים מתחילה בחניכיים.